קומנטרי ראשון של מיינקראפט. לא קומנטרי של המשחק הזה. טוב, נחזור שזה יקנו. יוטיוב חזרנו, התחלתי, הרגו אותי, שכחתי לחזור את הצילום. אלה יש לנו עוד מישהו אחד שאיתנו יכול לרפא את כולם או לא. עליך חכם יותר. התחזית לחסות זוג צעיר, המשפחה מתרחבת, מגוון פרויקטים בכאן בונים, הדרך שלכם לדירה חדשה. אבל היום ממש הכרנו את המעלה 2 ויותר, מחר כבר תהיה תפיסה יותר גדולה בטמפרטורות, 4 מעלות יותר, חם מהרגיל, בעיקר בפנים הארץ והערים, וזה גם פחות או יותר מה שנשאר איתנו במהלך השבת, שזה ממש סוף שבוע מצוין ומושלם לטיולים, בלי הרבה, אני קצת קריר יותר כמובן בשעות הבוקר ובשעות אחר הצהריים. שבת בלילה יכול להיות שמישהו גם בצפון ירגיש שזה גשם מקומי, שימצא גם בצפון היום ראשון, ירידה, נתן לטמפרטורות, אז לאחר קצת קרה. התחזית בחסות המשפחה מתרחבת, מגוון פרויקטים בכאן בונים, הדרך שלכם לדירה חדשה. ציינו כאן שלכם טוב שבוע מצוין, ועכשיו נגיד שלום לדרור גלוברמן. ערב טוב רינה. והחלטתה הדרמטית לנסות להפליל את מי שהיה הבוס הנערץ במשך עשרות שנים, ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט. מה קרה שם? מאחורי הקלעים שהוביל למהפכה יוטיוב את הפחד. התעלומה המסקרנת מביא מידע שעשוי לעמוד במרכז חקירת המשטרה החדשה ומציצים לתיעוד פרטי של רגעים משותפים של זקן ואולמרט, רגעים שנחשפים כאן, בפעם הראשונה. אנשים זיקה הדר. ערב טוב, אנחנו אנשים, מתחילים עכשיו. שולה, מי כמוני יודע כמה קשה לך המעמד הזה. שולה ברכה, אתה רוצה להגיע לאהוד שולה. פרויקט מיוחד, מה גרם לאש האדם הקרוב ביותר לאהוד אולמרט להיפגע עד כדי כך שתרצה להפליל אותו ולהפוך להיות מדינה. תמיה לא היו איתנים, היא הייתה כל כך נסערת. מאוד. וכך הצלחנו לסבך גם את דודו ארז עם החוק. זה בניגוד לחוק לחלוטין. זאת אומרת, אנחנו עוברים על החוק פה ויש פה ראייה. הדבר הזה הוא ראייה, ואני בעצם... שואלים ללחוץ A כדי לדבר. שעות דרמטיות עוברות עכשיו על שולה זקן ואהוד אולמרט. במשך עשרות שנים היו להם יחסי עבודה. שולה לא היססה לשכב למענו על הגדר. אבל בשבועות האחרונים, רגע לפני ההכרעה בבית המשפט, כל זה התפוצץ. מסר לחוקרי המשטרה מידע רגיל שעשוי להפליל את הבוס לשעבר בניסיון להפוך לדת מדינה. איך ומדוע התרחשה התוכנית המסעירה בטלנובלה המטלטלת הזאת? אסתי אהרונוביץ' וחיים אתגר מנסים לפענח את התעלומה. הם משוחחים לראשונה עם הסנגור שליווה את זקן, שחושף מידע שעשוי לעניין מאוד את חוקרי המשטרה. ויש גם תיעוד נדיר מהימים שבהם הכל נראה לגמרי אחרת. אני מאחל לך, כמו שאימא שלך שולה, שאתה יודע כמה היא יקרה לי, אמרה לך בדברי הברכה המרגשים, שתמשיך להביא לה ולאבא ולאחים שלך ולכל המשפחה הגדולה שלך הרבה סיפוק ושמחה ותקווה כפי שעשית עד היום. את המילים החמות האלה נשא ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט לפני פחות משנתיים ביולי 2012 בחגיגת בר המצווה של בנה הצעיר של שולה זקן, האישה שבמשך כמעט 4 עשורים הייתה יד ימינו ואשת סודו. אני רוצה לומר בעיקר לשולה, אבל לכולכם, מי כמוני יודע כמה שמח לך וכמה קשה לך המעמד. זה היה רק קטן שמחליגה בחודשים הקשים שעברו על זקן ואולמרט, שרצו להחליף את לשכת ראש הממשלה בחדרי החקירות של המשטרה. ואנחנו מאמינים שסוף הטוב לנצח וסוף האמת להיחשף לפני הכל. וכך יהיה. תהיו ברוכים, מזל טוב לכם, ונקווה לשמוע בשורות טובות כבר בזמן הקרוב. הנאום העומד והמחבק בבר המצווה נראה היום רחוק, מאוד מאוד רחוק. מבחינת
ראשונה הוא היה בשר מבשרה, דם מדמה. הוא קיבל מעמד מיוחד לברך את החתן, והוא באמת עשה את זה ברגש ובחום באהבה. כולם ראו שהוא מחובר לגמרי למשפחה כבן אדם. בחקירות הרבות במשטרה שמרה זקן במשך שנים על שפתיים חתומות. השתיקה הזו סייעה לדעת רבים לזיכויו של אולמרט. היא גם תרמה להרשעתה של זקן. הרל"שית הנאמנה העדיפה לשכב על הגדר למען הבוס גם כשידעה שתשלם על כך מחיר אישי כבד. אולי משום כך הקפיד אולמרט במשך דקות ארוכות להדגיש בדבריו הנרגשים את הקשר הכל כך מיוחד בינו לבינה. באותם רגעים אף אחד לא יכול היה לשער שהחברות הקרובה והאמיצה תתרסק לרסיסים, ושדווקא זקן תסבך את אולמרט בפרשה נוספת ובחשד חדש וחמור לשיבוש הליכי משפט. לא יכול לצלם. אני חושב שאהוד הגיע למצב שבו הוא צריך